כעומק הייאוש כך עומק המחאה. לצעירים בתל אביב ובירושלים נמאס מהעלייה המתמדת במחירי הסחירות. כמה מהם החליטו, הנה תראו את התמונות האלה מכיכר הבימה בתל אביב, פשוט לעבור לגור בחוץ. זו תחילתה של המחאה, להראות שמחירי הדירות בישראל לא מותירים להם ברירה אלא לגור ברחוב. ישבנו במקומות המוכרים, לא שומעים, לא רואים, כאילו אנחנו אוויר. עוד מעט ייגמר הסרט, בקרוב המציאות, התמונה מטושטשת והצליל לא ברור, כי כולנו עבדים, אפילו שיש לנו כזה כאילו, פותחים בגדול ומחכים לעונג הבא, לעונג הבא, כן, כולנו מכורים של מישהו שמבקש עכשיו, תרגישו, פותחים בגדול ומחכים למנה הבאה. חלונות ראווה יפים פה, זה הכל למחירה, גם אנחנו תלויים עם פתקי החלפה. אז מה נעשה עם הכעס הזה? מה יהיה עם הקנאה? כולם רוצים להיות חופשיים, אבל ממה אלוהים